בוקר טוב לכם, בוקר טוב כנסת, היום יום רביעי, האחד במאי, חג הפועלים, כלומר, פועלים יש הרבה, מפלגות פועלים יש קצת פחות. בכל מקרה, אנחנו עם 11 ימים לספירת העומר, ואנחנו עם כותרות הבוקר הזה. הכנסת ה-21 יצאה לדרך, 120 חברים הושבעו אתמול, ביניהם 49 חברי כנסת חדשים ושלושה חברי כנסת שחוזרים. הנשיא אמר לחברי הכנסת, נא הניחו את החרבות מן הבחירות. בנוסף לכך, המדינה עצמה בכוננות, צהל פרס את מערכות כיפת ברזל ברחבי המדינה, ברקע החשש מהסלמה בדרום, רגע לפני ימי הזיכרון והעצמאות והאירוויזיון, שגם הוא סוג של יום עצמאות. שלושה ימי עצמאות, יש הרי, יודעים, שני חצי גמר, לגמר. אבל בינתיים היום נזכור ולא נשכח, אירועי יום הזיכרון לשואה ולגבורה יפתחו הערב ביד ושם. בהמשך אנחנו נשוחח עם יונה ויזנטל, המפיק של הסטורי של אווה. אתם זוכרים את הפרויקט הזה שמנסה להנגיש לדור הצעיר את השואה, אבל גם מעורר הרבה מאוד מחלוקות. איתנו באולפן, גיל ביילין, מפלגת העבודה, מורן שמואלוף, יועץ התקשורת. שלום חברים. בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו רוצים תחילה לחוויותיכם, איש מזוויתו שלו, על הכנסת אתמול. אתה לדעתי בעבר ראית באירועים מן הסוג הזה, לא על פסחה שלך, אבל עם המשפחה. מורן, את מסתכלת על זה ודאי גם מזווית מעניינת. זה ריגש אתכם כמו שזה ריגש אותי? חגיגה לדמוקרטיה, כיף מאוד. אפטר פארטי של החגיגה לדמוקרטיה, כלומר מי ששרד את החגיגה. מי ששרד את החגיגה. אולי כמו שאמרתם, כמו במקרה של חברת הכנסת מירב בן ארי, עוד ישרדו את החגיגה. כיף גדול, בסופו של דבר אפשר לראות את ההתרגשות, גם אפשר לראות את הרעיונות של הח"כים החדשים. אנחנו מקווים לאחדות, כל מיני אמירות כאלה מאוד מקרבות. אני, מניסיון שלי כאן כדוברת שנתיים, אני יודעת שעוד יגיעו רגעים פחות טובים, אבל אני באמת מאחלת להם ש... היה נקי אתמול, היה נקי אתמול, אחרי כל הבלגן וכל הלוחים ואחרי מערכת בחירות. אני חושבת שגם הם הרגישו שהם רצו קצת יותר אחדות, יותר לבביות, הם גם מתרגשים. כן, זה היה פתאום... כן. זה היה הנשימה הזאת, הרגע של הנשימה אחרי מה שהיה ולפני מה שיהיה, כי לא מצפה קדנציה קלה, הכנסת הזאת לא הולכת להיות על מי מנוחות. כמובן שזה אירוע מרגש, על רקע אישי, אבל זה צריך להיות על רקע לאומי הסיפור הזה. לי אתה מספיק שנביא את תזמור את צהל, כמה פרשים עם ככה, כמו שצריך עם דגל ישראל. ונשיא חביב אחד כזה ש... נראה לי מלך כבר יש, סתם. למי אתה מתכוון? אני צוחק, אבל אני רוצה שנדבר עכשיו עם אדם שנחשב לקמיה. כל מפלגה שהוא בא זוכה בשלטון, זה מזכיר לי את אותם כדורגלנים, שכל הקבוצות שנצחקו בהם זכו באליפות, יש כמה כאלה בתולדות המדינה. שלום לשר זאב אלקין. וואו, כזה מי שברח והוא לא על הקו. אדוני? בוקר טוב. או, עכשיו אתה שומע אותי. שמעת את מה שאמרתי קודם? על כך שאתה קמיה של מפלגות שלטון לאורך השנים. כנסת חמישית. כן, כנסת חמישית, נזכיר, התחלת, כלומר, היית בין היתר בקדימה ועכשיו בליכוד. ואני רוצה לשאול אותך ראשית על חוויות מאתמול, ככה במובן החגיגי. זה תמיד חוויה מרגשת, למרות שזה כבר כנסת חמישית. מי שמתייחס ברצינות למה שהוא עושה בכנסת ובממשלה, זה מרגש כמעט כמו בפעם הראשונה. תגיד, זה נכון? אני לא יודע אם אני צודק כשאתה באמת חבר כנסת כל כך ותיק, אז כבר לא נותנים לך כרטיסים למשפחה, רק לח"כים החדשים נותנים להכניס כמה שאתה? אתה מקבל כרטיס אחד, ראייתי הייתה אתמול בכנסת השבע. חשוב מאוד. תשמע, בוא נדבר על המצב הפוליטי. ותחילה, אני רוצה לשאול אותך, יש כותרת בידיעות אחרונות של עמיתנו יובל קרני, מדבר על כך שנתן אשל מנסה ככה מן הגורן ומן היקב, ועכשיו מדברים שם על חברת הכנסת עומר ינקלביץ'. נתן אשל אומר, לא פנו אליה ולא לאחרים, אבל אני מניח שבליכוד יש מי שחושב בסגנון אשל. כלומר, תראו, היא חרדית, יש לה רב, ואנחנו נצליח להשפיע עליה. אז עד כמה מתעסקים בזה? ככל שאתה יודע. אני לא עוסק כרגע במסע ומתן קואליציוני בסביב הרכבת הממשלה, אני עוסק במסע ומתן בכנסת, סביב בנייה של הכנסת, לכן אני לא יודע להגיד לך כן, היה, לא היה, לא עוסק בנושא הזה. אני מניח שהנתיב הנכון והטבעי להרכבת הממשלה זה לא הנתיב הזה. אין לי ספק שכחול לבן תתקל בהרבה מאוד קשיים בהמשך הקדנציה, כי יש שם אוסף של אנשים שיש ביניהם הבדלי גישות מהקצה אל הקצה, וזה כמובן יבוא לידי ביטוי, ויהיו שם לא מעט ויכוחים, ויכול להיות שזה יגיע גם לפילוגים ולפירוקים, אבל לא בשלב כל כך מוקדם. ולכן
מתכון להקמת קואליציה בעיניי זה הקואליציה של 65, זה מה שרצה הבוחר, זה מה שכל המפלגות של המחנה הלאומי שהם מרכיבים 65 חברי כנסת הבטיחו לבוחר שלהם להיות חלק מממשלת ימין בראשות נתניהו, וזה מה שצריך לקרות. כן. מה, למה התכוונת כשאמרת שאתה עוזר לבנות את הכנסת? אני, זה לא סוד. ראש ממשלה ביקש ממני להוביל יחד עם חבר כנסת מיקי זוהר את המסע ומתן שכרוך בחלוקה של כל ועדות הכנסת, של כל מה שעושה ועדה מסדרת. אני פוגש את ראשי עשיות השונים כבר כמה ימים, ואנחנו עסוקים בזה, כבר התקדמנו, הקמנו בינתיים ועדה מסדרת, בחרנו יו"ר הכנסת, הקמנו ועדות זמניות של חוץ וביטחון וכספים, או יותר נכון, התחלנו את התהליך שיסתיים שבוע הבא, ואנחנו כבר בעיצומו של מסע ומתן. או, אז... כן, אז באמת בהקשר הזה ראש הממשלה, כך אני מבין, קרא אתמול לחברי הסיעה לא לקחת חופש באוגוסט, מכיוון שיהיה בליץ של חקיקה. כשאנחנו שומעים בליץ וחקיקה, זה לא תמיד נשמע כל כך חיובי. על אילו חקיקות אנחנו מדברים? חסינויות, צרפתים? קודם כל זה תמיד קורה בהקמת ממשלה חדשה, אין פה שום דבר חדש. תמיד למסע ומתן קואליציוני, כל מפלגה מביאה את הבקשות שלה ואת היעדים שלה, ומבקשת לחוקק את זה במושב הראשון של הכנסת. ולכן תמיד יש עומס גדול מאוד בתחילת עבודתה של כל כנסת מבחינה הזאת. אני מניח שהכנסת הזאת לא תהיה שנה, אמנם למזלנו היא לא תצטרך מיידית לעסוק בתקציב, כי תקציב של שנת 2019 קיים, מקסימום יצטרכו לעשות בו התאמות, לא צריך להעביר את כל תקציב המדינה, אבל ללא ספק, לאחר שבמסע ומתן קואליציוני יסוכם כל נושא החקיקה, אני מניח שיהיו לא מעט חוקים, שיהיו סיכומים להעביר אותם במהלך המושב הראשון. לכן הערכה של ראש ממשלה נשמעת לי מאוד מציאותית. כן, מציאותית זה אומר שבעצם מאריכים במעט על חשבון הפגרה. השאלה עד מתי תהיה ממשלה? לדעתי זה כבר שבועיים בתוך התהליך. החוק הרי נותן 28 פלוס 14, אז יש עוד איזה חודש. שוב, אתה לא מעורב בזה, אני יודע, וגם חשוב לך להגיד את זה, אבל בכל זאת, אנחנו רואים איש ליכוד, אתה חי את השטח, אתה מדבר עם אנשים, זה הולך לקרות? כלומר, הוא יצטרך עוד ארכה? עוד מוקדם לשפוט, אנחנו, אני חושב שפחות או יותר עברנו כרגע את השבועיים הראשונים, אז יש עוד שבועיים של הזמן הראשוני, אבל בקצב כמו שזה מתנהל כרגע, אני לא אתפלא אם יצטרכו עוד ארכה. אגב, זה בדרך כלל, זה מה שקורה, כן, במסעים ותאים קואליציונים מהניסיון שלי. תמיד כשאנשים יודעים שאפשר לקבל אורכה ויש עוד זמן, אז אנשים שומרים את ההתפשרות שלהם לרגע האחרון, ליומיים שלושה של המסע ומתן קואליציון. טוב, זה דווקא לא מעיד על לחץ, אלא על שימוש בכל הקלפים, כי הרי נתניהו יודע ש... מה, זה לא שזה יהיה... עם ליברמן והשותפים המסורתיים, כמו שהוא כינה מנת, כמו שהוא לא קרא לזה שותפות טבעיות, אלא שותפים מסורתיים. אני מאמין שהוא יודע לבחור את מילותיו בקפידה, אבל ללא קשר לעניין הזה, תראה, בכל זאת, למרות השאלה הראשונה שאלתי אותך, ולמרות תשובתך הראשונה, מיכאל ביטון, חבר הכנסת הטרי, אמר לנו כאן בשידור לפני שבוע שכן פנו אליו, ואני תוהה אפילו ברמה יותר גדולה. אתה רואה את נתניהו מכין תשתית, לא של חבר כנסת פה, חבר כנסת שם, אלא ממש גנץ עצמו, כלומר, ללכת לפיתוי בו, אני אבנה אותך, תהיה שר ביטחון, אתה יודע, ככה, במתק שפתיים, בסוף זה עובד על אנשים. אני לא יודע להגיד לך, הרי האופציה כזאת היא תמיד על השולחן, ותמיד מאוד אוהבים לדבר בה. הניסיון מוכיח שזה בדרך כלל לא מגיע רחוק, במיוחד אחרי מערכת בחירות כזאת מאוד מקוטבת, שנאמרו דברים מאוד לא פשוטים משני הצדדים. לכן, בסופו של דבר, אתה שואל אותי מה הסיכוי לדבר כזה, אני חושב ש... בוא נגיד ככה, אם ההתנהגות של השותפים המסורתיים או טבעיים, או מפלגות המחנה הלאומי תהיה הגיונית, אז הסיכוי לזה אפס. אם פתאום מסע ומתן יתקע ומדינה תעמוד בפני בחירה ללכת לבחירות או ללכת לאיזושהי ממשלה קצת שונה מהממשלת 65, אני לא יודע להגיד לך מה יקרה בסוף. אבל התסריט הנכון והטבעי והעדפה שלנו והכיוון הפעולה היחידי שיש כרגע זה הכיוון הפעולה של ממשלת 65. אוקיי. השר אלקין, תשמע, אנחנו שומעים גם מראש הממשלה, אבל בעיקר מגורמי הביטחון, שיש כאן איזושהי דריכות מסוימת. לקראת, מטבע הדברים לקראת חגים, אבל עכשיו יש גם את ענייני האירוויזיון. ממה שאתה מבין, עד כמה אזרחי ישראל צריכים להיות מוטרדים
מאפשרות של שיגור רקטות סיטוני והסלמה? קודם כל, אזרחי ישראל לא צריכים להיות מוטרדים, כי יש לנו צהל חזק, ויש לנו גם מערכות הגנה כנגד הרקטות האלה, שכבר עשינו, הוכיחו את עצמם לא פעם ולא פעמיים. לכן, עם כל הכבוד למה שיש מדרום שלנו מאז, הצהל מול חמאס זה לא כוחות. לכן, מבחינה זאת, אין ממה להיות מוטרדים. האם אנחנו יכולים להגיע לאיזושהי הסלמה ביטחונית? יכולים להגיע להסלמה ביטחונית. אנחנו חיים בשכונה מאוד קשה. יש לנו שכנים מכל עבר שכל חלומם שלא נהיה פה ושמדינת ישראל תושמט, ולכן... ברמה המעשית, מה עושים כדי למנוע את זה מבעוד מועד? ברמה המעשית, קודם כל, בונים צהל חזק, וזה מה שעושים, וגם נותנים מכות כשמעיזים להרים את הראש כדי ככה לחזק את ההרתעה, וכדי שהם יבינו שמכל סבב כזה הם יוצאים יותר חלשים ואנחנו יותר חזקים. זה גם מה שקרה ב-2014, וזה מה שנתן כמה שנים. אבל יש גם משהו מדיני? למשל, יש כותרת במעריב שמדברת על רצון במערכת הביטחון לחדש את אזור התעשייה קרני, כדי לתת לפלסטינים שם בעזה עוד עבודה, זה משהו ש... לא, זה לא קשור. אנחנו, הרצון שלנו לייצר כל מיני אופציות כלכליות כדי להקל על הלחצים ברצועת עזה, כי בסוף אם יש שם אסון הומניטרי, הוא יתפצץ גם לעברנו בכל מיני דרכים, לאו דווקא רק ביטחוני, כן? כל מיני מגיפות או כל מיני זיהומים שיכולים לקרות, זה רצון קיים, הוא לא חדש. ולכן מה שאפשר לעשות אנחנו עושים, אבל בלי שום קשר לכן, יש איום ביטחוני או אין איום ביטחוני. אבל מצד שני, התשובה לאיום הביטחוני זה לא הדברים האלה, כי הרוקטות נפלות על הראש שלנו לא בגלל שאין מקומות תעסוקה ברצועת עזה, אלא בגלל שיש הרבה גורמים שכפי שאמרתי, כל עומם זה לפגוע בישראלים או במדינת ישראל. כל המחשבה הזאת של פיתוח כלכלי יכול להביא את האנשים לא לפגוע במדינת ישראל, הרי זה היה רעיון של הסכם אוסלו, ולא לא הוכיח. השר אלקין, תודה רבה לך. בוקר טוב. תודה רבה. תראה, גיל ביילי, נדמה לי שזה שורש המחלוקת בין שמאל ובין ימין. כלומר, מצד אחד כולנו מסכימים ש... הערבים לא רוצים אותנו כאן, אבל השמאל קצת הולך למקום של בוא נעזור להם, אולי הם יעזרו לעצמם, והימין עדיין ממשיך בכיוון הזה. קשה לי תמיד נורא עם ההגדרות של ימין ושמאל, כי אנחנו ראינו עכשיו בבחירות האלה, שזה כאילו היה בחירות קלאסיות על ימין ושמאל. אז אני אלך איתך על רוב העם אל מול המיעוט. רוב העם טוען שהערבים פשוט לא רוצים אותנו. אז תן לדבר איתך על רוב העם. אוקיי. היו 1,140,000 איש שהצביעו לביבי. היו 1,125,000 איש שהצביעו נגד ביבי. זאת אומרת, אנחנו רואים שהעם בעצם זה לא ימין ושמאל, זה לא הרבה מאוד אידיאולוגיה היום. הבחירות האלה היו כן ביבי, לא ביבי. הקדנציה הזאת תהיה סביב מה שביבי יעשה כדי לחשק את עצמו ולהטרג את עצמו, או שהוא לא יצליח לעשות, זה כנראה שהוא כן יצליח לעשות את הדברים. עכשיו, המושגים האלה, העם הלך ימינה וכל מיני דברים כאלה שאני שמעתי עכשיו בכל מערכת הבחירות, זה בעצם לא נכון, כי מה שיבנה לביבי את הקואליציה זה הציבור שאוהב את ביבי והצביע לביבי, והמפלגות החרדיות. עכשיו, אבל מה שמעביר אותו את ה-61 זה בסוף אנשי ימין. אבל תשמע מה שמענו פה, זה היה מדהים עכשיו לשמוע את אלקין בתמימות. הליכוד פונה לאנשים מאיזשהו רקע, כמו במדינת עולם שלישי, כמו בארגונים שאנחנו מכירים ולא רוצים להגיד בשידור מאיזה ארגונים אנחנו מכירים את הדברים האלה ומאיזה סרטים. פונים אליהם, מדברים עם הרבנים שלהם, נוגעים בנקודות, בנקודות רגישות פוליטיקה, אצלם. זה לגיטימי לגמרי. אבל עובדה שזה קורה במקומות מסוימים, וזה לא קורה במקומות אחרים. מורן, כן, את מסתכלת על זה ו... לא, אני כאילו מנסה להבין למה זה השיח כרגע. הוא בונה קואליציה. יש את השותפות המסורתיות שלו. הוא בונה קואליציה בצורה הזאת. אני שאלת את השר אלקין, האם זה יהיה נכון שגנץ כן יצטרף לממשלה. נכון פוליטית, לא. נכון... למה שצריך לקרות, כן. אני חושבת שיש בתוך כחול לבן המסורתית, המקורית, שותפות טבעיות שכן יכולות להיות בעבודה משותפת. מה זה כחול לבן המסורתית המקורית? זה בנפרד מיש עתיד. אוקיי. המקורית אני קוראת לכך. חוסן. חוסן לישראל, נכון? חוסן. כבר שכחתי, אפילו אני את השם נשבעת. ובאמת אני כן חושבת שזה יהיה כן נכון לבניית קואליציה גדולה, כן לשים בצד רגע תעלה, רק לא ביבי, כן ביבי. אני יודעת שבסופו של דבר מי שהצביע כחול לבן היה מונע מהעניין הזה של באמת רק לא ביבי, כי הוא רצה אלטרנטיבה, אבל כן, אני ממליצה לגנץ לבוא, כן ללמוד מה זה להיות שר,
מה זה להיות שר ביטחון אולי, אם זה המטריה, אם זה הכיוון, מה זה להיות חלק מקואליציה, ללמוד אותה, ואולי כן, זה יפתח אותו לפעם הבאה, כן, להוות אלטרנטיבה. כרגע הוא לא היווה, וזה... אני חייב להגיד לכם שמאוד מאוד לא אהבתי את ההתנהלות של ראשי כחול לבן באופן שבו הם דיברו. זה התחיל מהרעיונות לעיתונאים. קודם כל, יש דבר שאני לא יכול לשכוח אותו. גבי אשכנזי מתייצב מול רחלי שלנו, והיא אומרת גבי אשכנזי, ואז הוא אומר לה, רב אלוף במילואים גבי אשכנזי. עכשיו, כבודו באמת במקום מונח, אבל בוא, הרב אלוף, היו רבי אלופים, שחלקם היו יצחק רבין מנעבר אחד, והיה חיים בר לב מן הצד השני, היה מוטה גורסן, כן. בסוף הם באו לכאן, והם נהיו חברי כנסת. קודם כל, אני מאוד מסכימה איתך, אני חושבת שראיתם ככה בתמונות שהעברתם את בני גנץ, בדיוק, גם זה רציתי להגיד לה. כזה, כן. ואני לא שמחה לעד, אני באמת באמת שמחה שהם נפגעו. את רואה את זה שוב מאחורייך, תסתכלי. כן, הוא ממש יושב, הם ארבעתם, יושבים כזה זכוך, זה. ואני באמת חושבת שהייתה כאן הרבה זכיחות, הרבה שחצנות, שזה משהו שסליחה, עם יד על הלב, מאוד מתאים לשמאל בישראל, שעדיין מרגיש שהוא למעלה, עדיין מרגיש שאחרים שמצביעים לא לשמאל. לא, גם מפלגת העבודה בזמנו, שאני חושבת שאחת הכישלונות שלה זה באמת מהמקום הזה של התנסות על אנשי ימין. בסופו של דבר, הזכיחות הזאת, ההתנסות... דווקא בזמנו היה טוב, עכשיו לא טוב. לא, מה טוב או לא טוב במפלגת העבודה זה דיון בנפרד, אני מדברת באופן כללי. לא, 44 מנדטים זה טוב, 6 מנדטים זה רע. נכון, חד משמעית. חד משמעית, אבל זה נכון גם למפלגת העבודה בזמנו, וגם נכון כרגע לכחול לבן. 4 מנהיגים שבסופו של דבר חשבו שהם יותר מכולם, ובסוף הוכח להם שלפעמים אתה יכול גם להיות במקום הזה, ואני רואה את התמונה הזאת, ואני מסכימה איתך לגמרי. קצת להוריד את הנפיחות, אני אומרת את זה גם כיועצת תקשורת, להוריד טיפה, להתחיל לעשות עשייה, שיהיה לך גם על מה לדבר ולא רק באחר. גיל, אם תרצה, אני אתן לך להרחיב על זה בהמשך, אבל אני רוצה לפנות עכשיו אלייך לילך שובל, הכתבת הצבאית של ישראל היום, שלום. בוקר טוב. בוקר מצוין, סוללות כיפות ברזל נפרסות, הצבא לא מסתיר את העובדה הזאת, עד כמה החשש הוא ממשי, גדול? תראה, קודם כל תמיד יש חשש ועדיף להיות ערוכים, ושחס וחלילה לא נתפס לא מוכנים. החשש והערכות היא בעצם לקראת ימי הזיכרון, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל, יום העצמאות, וכמובן האירוויזיון שצריך להתרחש בהמשך החודש. צה"ל ומערכת הביטחון לא לוקחים שום סיכון, ובעצם נערכים לכל אפשרות של ירי מהרצועה, שכפי שכבר ראינו קורה לפעמים בטעות, קורה לפעמים לא בטעות. אין סיבה לקחת סיכונים. אז אנחנו מדברים בעצם על שני אירועים, כי יש את אירועי הכביכול טעות או לא טעות מהפעמים הקודמות, אבל יש גם אירוע שכנראה לא היה בטעות, נכון? ממש לפני יומיים. כן, שלשום היה ירי של רקטה על ידי הג'יהאד האסלאמי. הם תכננו לפגוע בשטח ישראל, לא ברור בדיוק באיזה עיר ובאיזה מקום, אבל הרקטה ברחה להם כביכול לכיוון הים, ובעצם נפלה בים. כתוצאה מזה ישראל הגיבה בצמצום מרחב הדייק, לא צעד משמעותי במיוחד, אבל עדיין משהו שמפריע לתושבי הרצועה. חשוב להגיד שהג'יהאד האיסלאמי זה ארגון טרור שממומן על ידי איראן ולא שר למרותו של חמאס. והארגון הזה מנסה בתקופה האחרונה להוציא פיגועים ולעשות כל מיני פעולות טרור נגד ישראל, לפעמים גם תוך כדי שהוא מסתיר את זה מחמאס ומתושבי הרצועה, בעצם מתוך ניסיון להביא להסלמה ולדרדר את המצב. ישראל אתמול מצלצלת בפעמונים ואומרת, אנחנו יודעים מה הג'יהאד האיסלאמי מנסה לעשות, גם שולחת מסר ועזרה לשניים מראשיו בעצם, שהיא מפרסמת את תמונותיהם, ובעצם מבהירה שהיא לא תעבור על זה בשקט, ושבעצם כל מאמצי ההסדרה שעכשיו מתקיימים בין ישראל לחמאס יכולים להתפוצץ בגלל פעילות כזו או אחרת של הג'יהאד האיסלאמי. מי יכול לעצור את צעדיו של הג'יהאד האיסלאמי? כי בסופו של דבר אנחנו רואים שחמאס לא בדיוק שולט עליו, אני מניח שהמצרים יודעים אירוויזיון מהו, כי האמת הם השתתפו בו לפני 30 שנה, כן, היה רגע כזה, אבל זה פשוט עובדות חשובות שאני מוצא נכון להגיד. לא, אבל מי יכול לעשות סדר שאינו סדר צבאי במובן הישראלי? תראה, הציפייה של ישראל היא שחמאס בעצם כריבון בשטח ברצועת עזה יחוף את מרותו על הג'יהאד האיסלאמי, הוא לא כל כך מצליח. אבל אני מזכירה שכשחמאס רוצה לעשות משהו, בסופו של דבר מצליח. אין ערך הפגנות יום האדמה שהיו צריכות להיות מאוד אלימות, ודובר על זה שיהיו התפרעויות מאוד חריפות על הגדר. חמאס בסופו של דבר הצליח לעשות את זה. כלומר, הציפייה הישראלית היא שחמאס כריבון בשטח יחוף את מרותו על הג'יהאד האיסלאמי.
אוקיי. לילך, אני רוצה לשאול אותך, לא אז התכוונו לדבר, אבל אולי בכל זאת תסברי את אוזנינו. יש באמת סכנה למינויו של דובר צהל החדש גיל מסינג בעקבות הפרסומים האחרונים? אני לא בטוחה. אני חושבת שהרמטכ"ל נחוש בדעתו, אבל אי אפשר לדעת לאן זה יתפתח, אז בואו נחכה ונראה, כי באמת לא ברור לאן זה הולך. בסדר גמור. תודה רבה, לילך שובל. תודה ישראל רבה. היום. תודה רבה לך. חייבת איזה הערה, ששאלת מי יכול לעשות סדר שלא בעניין הצבאי, אז דווקא יש לך דוברת צהל לשעבר, שהיא גם שרת התרבות היום, חברת הכנסת מירי רגב, שנראה לי שאתה יכולה לסדר גם בעזה, גם עם האירוויזיון, לעשות איזשהו חיבור. לעשות דיל. לעשות איזה דיל, כן. טוב, האמת שיש פה סכנה מסוימת, במובן הזה ש... תראו, אפשר ללכת... צד אחד על, על, על ההיסטוריה. וההיסטוריה הקרובה אומרת שכשיש אירועים נורא נורא גדולים, סליחה, לא, הדברים עוברים. איפה אנחנו מוקים? בדיוק בבטאות הזה. בדיוק בטיל על משמרת, בדיוק באיזה פעולה שמסתבכת. אז יכול להיות שכן אפשר להיות אופטימי. תראה, מה שקצת הוסתר מהציבור, אבל עכשיו אחרי הבחירות אפשר להגיד מה שרוצים, זה שכל פעם שהיה סבב על הדרום... עוד יהיו בחירות עוד שנה ואתה סתם עכשיו. גם מה שאני אומר, אם יהיו בחירות עוד חצי שנה, גם אני עומד מאחורי זה כמובן. אבל מה שבאמת ראינו זה שבכל הסבבים שהיו, וכל פעם שרצו שמישהו ישתלט על המצב, איכשהו, ולזכות ביבי אני אומר את זה, לזכות ראש הממשלה אני אומר את זה, שבאמת השתלטו על המצב בכל הסבבים האחרונים, בשנה האחרונה, לא הגענו לתוך מלחמה, לא הגענו לתוך פעולות שהצריכו לשמחתי הגדולה הרוגים, לא אזרחים ולא חיילים שלנו. זאת אומרת, והדברים כן נפסקו. זאת אומרת שכן היה בן אדם שדיבר עם הצד השני. זאת אומרת שכן היו שיחות של ביבי להפסקות אש עם חמאס. הוא הובל. תראה, אנחנו רואים את זה, נכון. אבל מה שאנחנו רואים... הוא לא קבע את זה, אבל אנחנו רואים דרך אגב שגם עם כניסתו לשלטון של טראמפ, יש הרבה ניסיונות גם עם העולם הערבי והתקרבות. אנחנו יודעים על זה, זה כבר לא איזשהו סוד. יש בצד שלנו מישהו שמדבר עם חמאס, מישהו שיכול... להרגיע את השקט, וקוראים לו בנימין נתניהו. חד משמעית, ואני מאוד מקווה, דרך אגב, שהאירוויזיון יעבור בשקט ובשלווה, אבל הכל יכול לקרות. מקסימום תעבירו את זה חזרה לירושלים, בטוח. אני בדיוק בוחן את מה שאמרתי קודם, וצדקתי רק שלא ידעתי כמה אני צודק. מסתבר ש-25 פעמים מצרים השתתפה באירוויזיון. 25 פעמים? כן, החל מ-19... אני חושבת שהם רק יוסיפו. באמת, הרבה אנרגיה, הרבה קהל. כן, כן, גם מרוקו. בקיצור, אנחנו לא מקרה חריג. אנחנו תמיד חשבנו שאנחנו שם כי אף אחד לא רוצה אותנו באסיה. לא, אנחנו... בסדר, וגם כי משלמים כסף. בסוף חברות באיגוד השידור האירופי, זה המיסים שלכם ושלי, וזה תקציב. טוב, אבל... רשות השידור, וכאן, זה כספים מדהימים, ורק הולכים להוסיף להם. רק הולכים להוסיף. זה נראה, זה הכיוון. נורא. טוב. פרנסה של אנשים, וזה נורא מה שקורה שם. מה שיקרה. נחזור לסדר היום הפוליטי, ואנחנו רואים שיש הבנה בין הרב רפי פרץ לבצלאל סמוטריץ' על החסינות, כלומר השבת. הדבר שהוא כאילו מכשיר את הסיפור הזה, זה לומר, טוב, זה היה ככה פעם, אנחנו פשוט מחזירים את זה. זה לא פרסונלי כלפי נתניהו. אבל יש הבנה בין רפי פרץ לבין סמוטריץ' ומורן, השאלה היא, האם פשוט רפי פרץ מבין שהוא צריך לצאת יותר סמוטריץ' בכנסת הזאת? קודם כל, כח"כ חדש, אני חושבת שכדאי כן קצת להוריד אגו, דיברנו על זה מקודם בהקשר של כחול לבן, טיפה להוריד אגו וכן אולי להתיישר. אני לא יודעת לגבי הדעות שלהם הספציפיות לגבי חוק החסינות, ואני לא רוצה להיות דוברת של מישהו שאני לא ישבתי ושמעתי את דעותיו, אבל אני חושבת בסופו של דבר שכל ח"כ יודע, משמאל ומימין, שבסופו של דבר החוק הזה הוא טוב, גם לא לעתיד, כי בסופו של דבר כולם יכולים לעמוד בקו האש הזה. אני לא מדברת רגע על חקירות ביבי, אם יש או אין וכו', בואו נשים אותו רגע בצד, אבל אני חושבת שכל ה-119 ח"כים האחרים כן צריכים לחיות באיזושהי נינוחות, לבוא, לעבוד ולעשות את הדברים כמו שצריך. אני מקווה מאוד גם שבדרך ישרה והגונה, ושהם לא יצטרכו לעמוד בקו האש הזה, אבל אם כן, לפחות שהם ידעו שיש מישהו שמגן עליהם לשרת את הציבור. זה נשמע קצת... למה להגן? להגן עליהם, מבחינת חוק החסינות, להגן, נקרא לזה... לא צריך להגן, אם מישהו עושה דברים נגד החוק, לא צריך להגן. כן, אני חושבת שביום שהוא יסיים להיות חבר כנסת, אפשר להתחיל... למה, אם מישהו נמצא למקום עבודה אחר?
למה צריכה להיות עליו חסינות? לא, זה לא מקום עובדה אחר, מדובר בכנסת, הוא נציג ציבור של כ-20 ומשהו אלף איש. אז אחת כמה וכמה. נכון, אני רק אומרת שצריך... לך הביתה, נבדוק. אני חושבת שזה מפריע לעבודה התקינה, ומפריע לרצף. שוב, אני ברור שיש, זה לא שחור ולבן, אבל אני כן חושבת שצריך לתת בסופו של דבר לנבחר הציבור, כדי לשמור על יציבות, להמשיך את עבודתו, אני מקווה שהטובה, אם הוא לא, זה הציבור צריך לבוא ולהגיד, אני רוצה שהוא לא יהיה. שלום לחבר הכנסת אופיר סופר, מייחוד מפלגות הימין. שלום ובוקר טוב. קודם כל, ברוך הבא. איך היה אתמול? היה מרגש, האמת היא שאני פתאום שם לב שאתה פונה אליי חבר הכנסת, נראה לי שזה פעם ראשונה. זה גם הפעם הראשונה. זה היה חבר הכנסת לעתיד, אבל... זה עכשיו חוקי למהדרין, קשר, לגמרי. כן. זה היה מרגש, אני אמרתי שממש הרגשתי ביום עצמאות קטן כזה, כי אנחנו גם סמוכים ליום העצמאות וגם ליום הזיכרון, וזה איכשהו השתלב. ובזמן שאתם צועדים על השטיח האדום, וואלה מפרסם את הידיעה שהושגה הסכמה בין הרב רפי פרץ לבצלאל סמוטריץ' בסוגיית החסינות. קודם כל, תן לנו את האינפורמציה, מה באמת הסיפור? אני ככה פחות רוצה להיכנס לסוגיות שקשורות למסע ומתן. לא, אני רוצה לדעת מה קורה אצלך בבית, כלומר, להסכמה בינינו. אני חושב שאצלנו בבית האווירה היא הרבה יותר טובה ממה ששמענו, לא יודע, לידי כל מיני תדרוכים שבאמת לא יודע מה מקורם. האווירה היא אווירה טובה, אתה יודע, טבעי שבנושאים מסוימים, במפלגה, בטח מפלגה חושבת, שיהיו גם חילוקי דעות ויהיו רעיונות לכאן ולכאן, זה דבר שהוא צריך לקרות במפלגה, גם אדם בינו לבין עצמו צריך לשאול את עצמו שאלות, ולכן זה דבר שטוב שיקרה. אני מניח שזה קורה בכל המפלגות, ואני לא מחדש פה כלום. וזהו, ואני אומר, בסך הכל האווירה היא אווירה טובה, ואווירה מצוינת. מה העמדה שלך? צריך להשיב את חוק החסינות למתכונתו הקודמת? אני חושב שחוק החסינות מתכונתו הקודמת הוא כנראה היה חוק טוב, שעבד שנים רבות מאז הקמת המדינה עד 2005. ואין סיבה שהוא לא יהיה טוב גם לעכשיו. בסך הכל יש בו הרבה היגיון. עכשיו צריך להגיד, זה לא שאי אפשר יהיה להסיר חסינות, בהצבעה בסוף אפשר להסיר חסינות, רק הפעולה צריכה להיות פעולה פוזיטיבית ולא דבר שקורה מאליו. זה לא שבאמת, אתה יודע, משדרים כאילו שזהו, גמרנו. זה לא החוק הצרפתי. כן. חוק שעבד במדינת ישראל, לא... לא טרגדיה גדולה כל כך. כן, לא, מזל שיש חוק כזה, שאפשר ככה לצייר את זה בצורה טובה, ואז לסייע במקרה. אתה יודע, אם זה לא היה מתוך סיטואציה נורא מובנית, אז היה אפשר לקבל את מה שאתה אומר. פשוט עכשיו זה נראה נורא... תראה, כשהתקשרו אליי להעלות אותי לרעיון, אז הייתי בדיוק ברמזור אדום. אז שאלתי אם בשביל להזדרז מותר לי לחצות עכשיו רמזור אדום בשביל להזדרז לשידור. אוקיי. אנחנו צריכים להתרגל לפריבילגיה הזאת של חוק החסינות. בינתיים אנחנו משתדלים לשמור את החוק ולעמוד, מה שנקרא, ולהצליח להתבטא מבלי לעבור עבירות תנועה ועבירות אחרות. נראה לי שבכלל ראוי לשמור על החוק דווקא בתור מחוקקים. זה המסר של כולנו. ואם מתחלק לנו מדי פעם, אז צריך לדעת להסביר למה. אם מתחלק, עדיף שלא יהיה בשוחד והפרה ומרמה והפרת אמונים וכל זה. אבל תודה רבה לך, חבר הכנסת סופר, אני בטוח שעוד נשתמע כאן רבות. תודה. תודה רבה. תודה. איזה יופי של מקלט. אני רוצה ברשותכם כן לומר איזה משהו ש... איזה פבלו שאלה הגיע לכנסת ולפוליטיקה. אני חייבת איזשהו כן משפט לעניין של חוק החסינות. בסופו של דבר, חסינות לא חסינות, ח"כים לא מוצלים מהתקשורת, שכן בסופו של דבר יכולה לקום ולהוקיע את המעשים, ואז הציבור, עוד פעם אני חוזרת לציבור, כי הם נבחרי ציבור, יחליט כן או לא. אני חושבת שראינו את זה במקרה של בנימין נתניהו, שכבר 10 שנים נמצא, לא, אולי פחות כבר, על העננה הזאת של חקירות, תחת העננה, והציבור מוכיח פעם אחר פעם שהוא עוד ועוד... זה לא ציבור, זה לא זאת השיטה אצלנו. אז אני אומרת, קודם כל, בית משפט היה כבר צריך לה...
לעבוד וצריך כבר לפעול, אבל הוא לא עושה את זה, והוא כל הזמן דוחה. אני, זה מערכת אחרת שדרך אגב, גם לי יש את הביקורת עליה. אבל את לא רוצה לחיות במדינה שבה נגיד מישהו בעמדה מנוגדת לך, פתאום בגלל שהוא נבחר, אני אומרת, אף אחד לא מוצל, אף אחד לא נמצא במקום שאין עליו ביקורת ואין עליו יכולת שיפוט. אני חושבת שבסוף כן הציבור יראה וכולי, וכן מערכת המשפט והאכיפה שצריכות לעשות את עבודתן נאמנה. אבל הם נבחרי ציבור, הם באו לפעול ולהיות הקול של הציבור. אנחנו כל הזמן שוכחים את התפקיד של חבר כנסת. הוא לא בובה שיושבת וכיף ונחמד. כן, אבל כמו שגיא אמר בקשר אחר, זה לא צריך להיות מקלט לאנשים שעשו דברים קודם. לא מקלט. אני חושבת שברגע שהוא יסיים להיות חבר כנסת, ביום האחרון שהוא יכהן, כן צריך לבוא ולשפוט וכולי, אבל זה יכול גם להיות עד סוף החיים עם הפופולריות שלו, כלומר, ברצינות. זאת הכוונה. זאת הכוונה. לא, אם הוא עושה עבודה טובה, הוא יכול להמשיך. אבל אנחנו נוכל לעסוק בזה בהמשך. אני רוצה כן לפנות את, לא בהמשך של היום, באופן כללי, עם הזמן. נראה לי שזה לא נושא שיעזוב אותנו. אבל אני כן רוצה שנקדיש כמה דקות לערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה. אחד הפרויקטים שמדברים, ואת יועצת תקשורת, אתה עוסק לא אחת, לפחות אני זוכר בעבר, בהנגשות, בקמפיינים, בדברים מהסוג הזה, ודאי יש לכם הרבה מה להגיד. הסטורי של אווה מורן. אני חייבת להגיד שאני ממש ישבתי וכתבתי טור שלם בנושא. אולי אני לא בת נוער, עדיין לא, כבר לא בגיל, אבל מאוד הזדעזעתי. אני חושבת שאולי הרעיון בגדול היה נחמד, היה אמור להיות כאן קמפיין מאוד יפה. ראיתי ככה את הטריילר הזה שכולנו צפינו בו, היום לדעתי מתפרסם עוד חלקים. אני לא חושבת שזו דרך נכונה להנגיש. הבדיחות שנוצרו אחרי זה, מה שקרה ברשת הוא פשוט זוועה. הטוקבקיסטים זה לא אנשים נוחים שאני נהנית לראות ולקרוא את מה שכותבים ואת הבדיחות. כן, הליכה לאינסטגרם אמורה להיות הרבה יותר נוחה, כי שם זה לא טוויטר וזה לא אמור להיות ביב שופכין. זה אמור להיות, אבל זה לא קרה. בסופו של דבר התחילו בדיחות, ואני חושבת שבסופו של דבר, גם אני הייתי בת נוער, גם אתה וגם אתה, אני חושבת שיכלנו להנגיש את השואה גם לבני הנוער היום, בלי לעשות מזה פרסה גדולה. אני אגיד לך משהו. אני כל פעם שמזמינים אותי לטקס בבית ספר, כשאני הייתי בבית ספר והיו טקסים וזה פשוט שיאמם, אז חשבתי שבגלל שאני ילד זה משעמם אותי. היום כשמזמינים אותי לטקסים, וזה לא משנה איזה טקס, הטקסים הרבה מאוד פעמים, יותר מדי פעמים, הם טקסיים מדי, הם לא מעניינים, הם לא מעבירים את המסר. התפקיד שלנו היום ב-2019, אחד זה לטפל ולדאוג למי שעוד נשאר ושרד מהשואה, ושתיים זה להעביר את זה לדור הצעיר. אני, מה זה בעד? אני מאושר, אם אפשר להגיד מאושר בכזה יום, על מה שקרה, כי סוף סוף כל בני הנוער רואים את זה, מדברים על זה, מבינים את זה, והגדולה של זה, שלא מדברים עכשיו על 6 מיליון, כי 6 מיליון זה משהו שגם אנחנו לא יודעים לתפוס. אני לא חושבת שזה לא חושב. סיפור של בן אדם אחד, ודרך החיים של הבחורה בת 13, אפשר להזדהות עם זה. אני רוצה לדבר איתך, יונה ויזנטל. יונה ויזנטל, יש לו זכויות רבות בתקשורת הישראלית, אבל בהקשר הזה הוא מפיק שותף של יום השואה של אווה. שלום, יונה. שלום, בוקר טוב. אז בוא ניגש לעסק, בוא תענה בבקשה למי שטוען שבעצם לעשות את זה ברשתות חברתיות, עם התגובות שאנשים, אתה יודע, לא שומרים על פיהם, אז אתה כאילו בא לברך ויוצא קצת מבזה. קודם כל אני מבין איזה שיש אנשים שקשה להם הדבר הזה, בסופו של דבר שתוכן כזה רגיש שמגיע בפלטפורמה אחרת, חדשה, אז יכול לעורר אי נוחות ולעורר בקרב השינוי סיים אי נוחות, אבל בסופו של דבר אני חושב שלהתעלם מהעניין הזה שיש צריכת מדיה ותוכן וסטורי טלינג בצורה אחרת לגמרי והדברים משתנים, אז קצת אולי אני חושב שזה קצת טעות. אני לא שחייתי ביום שהיה יצא הסרט הראשון על השואה, אני בטוח שהיה גם לאנשים היה קשה שעשו סרט ראשון על השואה, ואנשים יושבים בקולנוע ואוכלים פופקורן ורואים סרט על השואה. אבל החשיבות של זה היא עצומה, ואני חושב שעצם הדיון שעוררנו הוא בכלל חשוב, כי זיכרון השואה אולי מקבל השנה התייחסות שונה ממה שהוא קיבל בעבר, ובסופו של דבר שאנשים יראו את התוצאה ויבינו שיש פה משהו כל כך רגיש, עדין, שנעשה בהשקעה עצומה וברצון אז להעביר את הסיפור כמו שהוא היה, ואני בטוח שכל מי שהיום יש לו סימני שאלה יחשוב אחרת אחרי שהוא יראה את זה. תגיד, כמה
כניסות, זאת אומרת, אנחנו מדברים על סטורי, וסטורי זה באינסטגרם, נזכיר למי שלא מבין, אתה יכול לאמוד כמה אנשים נכנסו, צפו, כמה עוקבים אחרי, בציפייה לסטורי? קודם כל, יש שם מספרים נורא ברורים, כיוון שמספר העוקבים זה, כולם רואים אותו. ונכון לעכשיו, יש לנו בערך, אני חושב, 312,000 עוקבים, תוך שבוע ימים, שזה מספר בלי נספס וזמן כל כך קצר. לטריילר שהעלינו לסדרה, לסטורי של אבא, אז כבר יש למעלה ממיליון צפיות. ואני חושב שמאות אלפי אנשים יראו, ויהיה עשרות מיליוני צפיות, צריך בעצם הכל בכל הסטוריז האלה. עכשיו, אתם אמורים להעלות עוד ועוד סטוריז לאורך יום השואה? איך זה עובד? הסטוריז התחילו היום בשעה 4 אחר הצהריים, וכל שעה יעלה בין סטורי 1 ל-3 סטורי, וזה יסתיים מחר ב-11 בבוקר בסטורי האחרון, שבו אבא עולה לרכבת לאושוויץ. לסיום, קצת קשה לי לשאול את זה במונחים כאלה, אבל מה יחשב הצלחה? קודם כל אני חושב שאנחנו יכולים בקנתנו לסמן הצלחה לעצם הדיון שעוררנו סביב נושא של זיכרון השואה, שזה דיון כל כך חשוב, אז זה בוודאי מבחינתנו הצלחה. וכמובן, כמה שיותר אנשים יתחברו, יצפו, ושיגע בהם ויחשבו וירגישו דברים נוספים ממה שעד היום הם חוו והרגישו כלפי השואה. יונה ויזנטל, מפיק שותף של מיזם יום השואה של אבא, תודה רבה. תודה רבה, יום טוב. תראה, מורן, אני מסכים עם מה שאת אומרת, אני רק חושב שאולי זה המחיר שאנחנו צריכים לשלם ב-2019. אולי, שוב, אולי הסטורי עצמו, הוא לא, שוב, אף אחד מאיתנו לא ראה את העניין, אבל אולי הסטורי עצמו כן ימחיש, כי כמו כל סרט שמבוסס על סיפור אמיתי, שנגע בנו, כולנו רואים סרטים, אני מקווה, ביום השואה. אני כמובן שמעתי מנוצרי שואה, הערב גם אנחנו מקיימים זיכרון בסלון, וכל הזמן אנחנו שם בעדויות הקיימות, וכמובן שצריך גם לנצל את האנשים שעוד בחיים כדי לבוא ולשמוע. יכול להיות שקצת לי מציק הלבבות, הקשקושיאדה הזאת, אני מבינה את זה, אבל לי נראה שהיום אנחנו כאילו חייבים כל הזמן לרגש את בני נוער ולהיות, לא, צריך לשבת ולדבר אליהם. צריך קודם כל לדבר איתם. לפני שמדברים אליהם, ובשפה שלהם, ומנגישים להם, כי אתה לא יודע מה הולך לקרות מחר, ואני אומרת את האמת, אני לא הייתי רוצה שהילדים שלי ילמדו מסטורי. הייתי רוצה שהם ישבו ויראו סרט מלא ב-90 דקות, מה קרה שם, ועדויות כל הזמן, בווידאו, וכל הזמן. אז לדעתי לסיום אנחנו נוכל כן להסכים על דבר אחד. השואה לא משעממת, עם כל הכבוד, היא המציאות שלנו. ברור, אבל אני חושב שנוכל להסכים על דבר אחד, שטוב שיש דיון. לפחות זה משאיר את זיכרון השואה בחיים. זה דיונים אצלם, בקרב החברה מאוד צעירים אפילו. חברים, תודה רבה. אלא אם כן תרצה להוסיף עוד משהו, כי בעיקר נתתי למורן כאן להביע את זה, אבל נראה לי שהסכמנו. בוא נתחיל. תוכנית חדשה עם גיל ואלי. כן. תודה רבה לכם. תודה שהזמנתם אותנו. תודה לך. ותודה רבה גם לכם. אנחנו נהיה כאן מחר מטבע הדברים בבוקר, בתוכנית מיוחדת ליום השואה. להתראות.